אחד המוצרים המבוקשים ביותר בקרב הלוחמים הוא לא פחות מאשר הציצית. 60,000 ציציות על תחילת המלחמה סופקו לחיילים. אבל מה עושים עם עוד מאות אלפי ציציות שחסרות? אז העורף התגייס, בארץ ומחוצה לה עשו הכל כדי להביא את הציצית. ביום שני של המלחמה נסעתי לצפון, לחיילים שלנו. הבאנו לחיילים כל מיני צ'ופרים, ואחד מהחיילים ביקשו ממני ציצית. יש מצית. מצית רגע. אוהבים אתכם, יש ציצית או מצית? אמרתי לו, אין בעיה, ואני לקחתי הציצית משלי והבאתי לו. תן לו, ציצית שלי. מה? אסור לבן? הוא אמר, לא, אני לא יכול לקחת את הציצית בגלל צריך להיות ירוק. כל הדרך חזרה מהצפון, עשיתי הרבה טלפונים, ואז הכל התחיל משם. שימו לב, כולם נמצאים פה כדי לתת לחיילים שנמצאים בשדה הקרב את הדבר הנפלא הזה שנקרא ציצית. כמה עשיתם עד היום? מתחילת המלחמה עד עכשיו? כמעט 30,000. וואו. אז איך זה הולך בהתחלה? השקית הענקית הזאת מכילה 1,000 סטים ל1,000 ציציות. משם מוצאים את הפתילות, מפרידים ומסדרים אותם לציציות בודדות. ממש כמו במפעל. בפס הייצור הזה עובד צוות שלם שמעביר מתחנה לתחנה. כאן המתנדבים מקבלים בגד וסט של פתילות ומתחילים לקשור ולחבר אותם יחד. יש 4 פינות שכל אחת נקראת כנף. בתהליך עצמו נדרש דיוק, סבלנות וריכוז רב, וכל זה כדי להצליח ליצור את הציצית המושלמת, בכל הגדלים ובכל המידות. כל חייל רוצה את מה שהכי נוח עבורו, לחיל הים ולחיל האוויר לבן, ולחיל רגלים ירוק. ואתם לוקחים את הכל, מביאים הכל לרבנות, ומהרבנות משם? מחזירים, ומהרבנות ישירות לבסיסים בכל רחבי הארץ. בעזרת השם אנחנו נגיע לכל חייל שחפץ בו. יש לנו ברוך השם ציציות. כל שבוע נכנס 10-12 אלף מהקשירה, ואנחנו מוצאים את זה כבר מאז תחילת המלחמה, שיצא לפיקודים בדרום, בצפון, במרכז. יש חסידי גור בערד שקושרים, אנשים פה במרכז, הוא באזור ירושלים ואפילו בישיבות מסביב. 400,000 חיילים התגייסו, אז היינו רצים כדי לעמוד בכל הדרישות, ובעזרת השם הצלחנו בינתיים. לפני שבועיים טסתי לחוץ לארץ, לבוקה, למיימי, למנהטן, והבאתי לכל היהודים שם בגדים לקשור. כשהייתי בבוקה פגשתי את השריף שהוא היה יהודי והוא בא לקשור, פגשתי בן שפירו שהוא בא עם כל המשפחה שלו, והיה בן אדם מאוד מיוחד שהוא היה בגיל 99 ניצול שואה, והוא גם היה לוחם באצ"ל והלח"י. הבאנו בדים מחוץ לארץ בכמויות חסרות תקדים. אנחנו הבאנו כוח עצום. יש פה חבורה של אנשים בסדיר ובמילואים שעובדת מתחילת הלחימה, ימים ולילות. יש ביקוש עצום מהשטח. אני כל היום מקבל פניות, הרבנים פונים אליי להביא ציציות לחיילים וללוחמים בשטח. אני רוצה לעשות חלקי, מפני שאין אף אחד ייתן לי נשק. אני באתי לחבק את אחותי ואת כל משפחתי, ושמעתי שעוטפים ציצית. אני לא לובשת את זה, אבל אני מבינה שכל החיילים רוצים משהו לחזק אותם במלחמה. This is your hood of the FedEx guy who just delivered 13 pallets of 15,500 בגדים. בזמן מלחמה הלב של עם ישראל מתרחב ורוצים לתרום מכל טוב, ובין היתר גם ציציות. התורמים היקרים עובדים בשיתוף פעולה מלא עם הרבנות הצבאית כדי להבטיח שכל ציצית שמגיעה עומדת בכל הגדרות ההלכה ובתו התקן ההלכתי שאותו קובעת הרבנות הצבאית. כך אפשר להבטיח שהציציות שמגיעות לחיילי צה"ל
כולן ציציות כשרות למהדרין. ברוך השם, אנחנו מנסים לעמוד בדרישות של החיילים, שלא יהיה להם חסר. זה ממש עם אחד בלב אחד, זה ממש כפשוטו. כל מה שאנחנו עושים פה וכל המעטפת, בסוף זה בשביל לדאוג לחיזוק הרוח לטובת החייל בקצה. הביקוש העצום מגיע מכמויות אדירות של לוחמים. סדרניקים ומילואימניקים, דתיים ושאינם דתיים, כולם מבקשים דבר אחד, תביאו לנו ציציות. כמו שכתוב בשפת אמת, ועניין עטיפת הטלית, להתאחד בשורש האחדות.